בשיחות הר"ן אומר רבנו, ידוע שלימוד הזוהר מסוגל מאוד מאוד, ודע שעל ידי לימוד הזוהר נעשה חשק רב לכל מיני לימודים של התורה הקדושה. והלשון הקדוש של הזוהר מעורר מאוד לעבודת השם יתברך. דהיינו, השבח שמשבח ומפאר את עובד השם, דהיינו הלשון הרגיל בזוהר לומר זכאי מי שמקיים את המצוות, ולהפך הצעקה שצועק וי על מי ששר מעבודת השם, אלה הלשונות של הזוהר מעוררים מאוד את האדם לעבודתו יתברך. ורבי שמעון בר יוחאי קידש כל כך את לשון הזוהר הקדוש, עד שהתרגום שמובא בזוהר הקדוש, יש בו קדושה גדולה מאוד שמסוגלת לעורר את האדם לעבודת השם יתברך. ובפרט הספר של המאמר של הזוהר, ספרא דצניעותא, שהוא מעין הכללות של כל הזוהר הקדוש, כשקוראים את זה, אפילו אם לא מבינים את מה שכתוב שם, והמעט שמבינים, והקריאה מסוגלת מאוד מאוד. רבנו אומר שקריאת הזוהר הקדוש בכלל, ובפרט ספרא דצניעותא, והאידרא רבא והאידרא זוטא, מסוגלים לתאר את ליבו של האדם, לעורר אותו מאוד לעבודת השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.